אני טועם לדבר קצת על סקיירים לסוויץ' איזה 2 דקות, אולי אני אוסיף על זה. וכן, לא, אני חושב שלא דיברנו מספיק על סקיירים. לי אין הרבה להגיד על המשחקים שלי אז. מה, לא דיברנו על סקיירים בערך כבר איזה 7-8 פרקים אני חושב. דבר על סקיירים, למה לא? אני אדבר טיפה על סקיירים. פרק 175 הפעם אחרי שדיברנו על סקיירים. וואי, זה היה לפני מלא זמן, זה היה ספטמבר 2017. וואו. וואו, אנחנו נכשלנו במטרה שלנו לעשות את פודקאסט הסקיירים של גיימפד. אפרנטלי. אפרנטלי זו הייתה המטרה. שלום וברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של משחקים גיימפד, פרק 192. אני דן זרמן ואיתי ארז רונן, עופר שבר, גיא ביטון. של מי היה הרעיון הנהדר להקליט יום אחרי האירוויזיון? קדימה, תתוודו, קדימה. אני מודה שלא ראיתי את האירוויזיון בכלל. אתה חלש, אופי, ואתה לא מבין כלום בחייך. אני למעשה חזרתי מהחדר כושר, כי הלכתי לאכול, ואז תוך כדי ארוחת ערב הסתכלתי על הטלפון, וראיתי אנשים מדברים על התוצאות של האירוויזיון, וזה היה כזה, נכון, היה אירוויזיון. אני ראיתי את השיר הזוכה במלואו רק לפני 10 דקות. וואו, אני עדיין לא ראיתי אותו. מה אתם מנסים להוכיח, אנשים? מה שזה לא יהיה, אתם לא מצליחים. מהמעט ששמעתי, הנחתי שאני לא אוהב אותו, ואחרי שהקשבתי לו, אני יכול להגיד שאני באמת לא אוהב אותו. יאו, זה אחלה שיר, אתה פשוט צריך להקשיב לו עוד מלא פעמים עם תינוק עצמך לידך. כן. אוקיי, סבבה. בואו, אם כבר אנחנו מדברים על... אין שום דרך שאפשר לחבר את זה. אירוויזיון, כן. אנחנו באים לפודקאסט אירוויזיון של גיימפד. יש לי. האירוויזיון מודרני במוזיקה, כמו של לבו הוא משהו טכנולוגי. לא, פשוט לא. אם אנחנו מדברים על דברים שיש להם עומק רגשי של קרטון, נינטנדו לבו, בסדר? אפשר לה. עבודה טובה, ארז. ארז, אתה רוצה להתחיל? נינטנדו לבו זה נינטנדו הציגו את זה לפני כמה חודשים. זה כמו פייפר קראפט, רק שהוא מקרטון ולא מנייר, שאתה מקבל בלוקים של קרטון, אם כאלה אתה פופ אאוט את החלקים גזורים מראש כאלה, מקפל אותה מרכיב, ואז יוצאות כל מיני צורות של בית, של חכה, של מכונית קטנה וכו. וזה מתקשר לסוויץ' על ידי זה ששמים את השלטים הקטנים של הסוויץ', את הג'ויקון, ולפעמים את הסוויץ' עצמו במקומות אסטרטגיים, הם קוראים לזה טויקונס, אבל זה פשוט צעצועים, וזה הופך למעין צעצוע אינטראקטיבי עשוי קרטון שאתה בנית, והאמת שזה ממש מגניב וממש כיף לי. זה ממש ממש מגניב, וזה פאקינג עובד. זה עובד וזה חכם כזה. אתה בונה את זה ואתה אומר, וואו, מי שתכנן את זה היה ממש חכם. כן, יש שם ממש עבודת הנדסה מקסימה. כאילו, ברגע הראשון שאתה מסיע את ה-RC car, כאילו, את הדגם הכי פשוט, ברגע הראשון שאתה לוחץ על הכפתור בסוויץ' והדבר הזה מגיב, אתה מגיב, וואו, איך זה עובד? זו תחושה ממש מגניבה. וכל הכבוד לנינטנדו שהצליחו לגרום לנו לשחק בבניית קרטונים ב-2018 ולעשות את זה טוב. ולא, כאילו חשבתי על זה, יש כל כך הרבה דרכים לדפוק את משהו שמורכב מקרטונים, והם עשו יופי של דבר. זה גם, מדי פעם אני נזכר שאני בתוך תוכי די אוהב את הז'אנר הזה, של להרכיב אובייקטים תלת מימדיים. זה חתיכת עבודה מה שהבנתי. כן. כך שעות ארוכות להרכיב את הדברים הפשוטים אפילו. הדברים, אין כל כך דברים פשוטים. תראה, כאילו הארסי קאר זה לא באמת, זה פרויקט אימון, זה לוקח 10 דקות, ואז כל השאר, זה שחד שלוקח שעה, ואז כולם, כל השאר לוקחים בערך בין 2 to 3, אם אתה לא ילד זה ייקח לך 2 שעות, זה לא... וכן, ויש לי גם את זה בסט הוורייטי סט, שכולל... חמישה דגמים? כן, 5 דגמים קטנים, ויש את הרובוט סט שכולל דגם אחד מאוד גדול, שהוא אמור להיות באמת איזה 8 שעות הרכבה. יש לי גם אותו, אבל אותו עוד לא פתחתי אפילו את האריזה, כי זה נראה לי הארדקור בינתיים. אז מה שאני מחבב בזה, זה לא רק שזה עובד, זה גם שזה, התכנון של מלאכת המלאכה הוא מאוד מדויק.
קניתי לפני כמה שבועות בחנות אומנות כזאת, כזה מאוד דומה ללאבו, שאתה מרכיב איזה טרקטור זה מעץ במקום קרטון, כן? אבל זה דיקטי מאוד דקים, וזה פשוט לא מדויק, אתה יודע, החורים כן. מילימטר ימינה, זה לא נכנס וזה, ובנינטנדו... כן, זה מה שבדרך כלל קורה עם הדברים. נכון. האלה. בניתי אחד כזה גם בעבר, שעון כזה מעץ כזה, וזה פשוט לא הלך. כן, והלאבו, שעוד אתה מקפל, אתה עושה הרבה פשוט מדויק על המילימטר, לא, וזה דברים מורכבים, אתה לא כל כך מבינים מזה, מבינים בכמה דברים מורכבים זה, אבל הדבר, עשיתי שלושה דגמים גדולים יחסי, כאילו לא כולל המכונית, והאחרון היה הבית, שזה מעין בית בובות כזה, שיש לו כמה חורים בצדדים ולמטה, ואתה שם בהם כל מיני מודולים מתחלפים. אחד זה כפתור, השני זה כזה ידית מסתובבת כזה, קרנק, לא יודע איך לקרוא לזה בעברית, והשלישי זה מעין מתג מפתח כזה. והמתג מפתח, אתה מרכיב עליו גומיה שהוא תמיד יחזור למקום, ואני שם את הגומיה, ואני לא מבין למה אני שם פה גומיה, כאילו, מה הקטע, למה אומר לשים גומיה, ואז אני מרכיב את החתיכה הנוספת, וכאילו אומרים, אוקיי, עכשיו תנסה לסובב את זה, אני מסובב את זה, חובר את זה, ואני, וואו, כאילו, זה מרגיש כאילו קסם פתאום. ממש, הייתה לי תחושה דומה באופנוע, הידית שלו גם כן מחוברת לגומיה. לאופנוע לא הגעתי עוד, והפסנתר ש... ועוד דבר שעוד לא הגעתי אליו, אבל הפסנתר הוא גם סורק בעצם, כי אתה יכול, יש משחק דייג כזה שם, בצעצוע שהוא חכה, אז אתה יכול לעצב דגים משלך. אז איך אתה מעצב דגים משלך? אתה גוזר נייר, ואז אתה מכניס אותו לפסנתר, ואז השלט, שהרי השלט שמחובר לפסנתר הוא עם המצלמת אינפרה אדום, אז השלט פשוט צורק את מה שהכנסת והופך אותו לדג. זה כאילו וואו, כאילו. אז אתה פשוט כן, קאז'ואל, מכניס דגים לפסנתר שלך. כן, בדיוק. אתה יכול לדוג אותם עם מחכה. כן, זה ממש חמוד, אני אגיד שאני לא... זאת אומרת, הכיף הגדול שלי הוא מלבנות את זה ולשחק ולראות שהכל עובד. את הבית נתתי... לציין, אל תנסו את זה עם דגים אמיתיים ופסנתרים אמיתיים. כן, זה נכון. לא עובד. הפסנתר נראה ממש מגניב, אני מחכה, אבל הוא גם הכי מסובך בערכה הראשונה. עם הבית הזה שיחקתי קצת עם לירי, עם הבת שלי, שהיא עוד קטנה מדי, אז היא בעיקר ראתה אותי ונהנתה. אבל זה כן צעצועים, כאילו ברגע שזה מוכן, זה צעצוע, לא נראה לי שאני אשחק בזה יותר מדי בעתיד. כן, זאת נקודה שאני גם הרגשתי, החוויה פה היא תהליך הבנייה. כן. אני מוציא משני הדגמים שבניתי, יוצאתי עוד חצי שעה עד 40 דקות של משחק באפליקציות השונות שלהם, וזה היה מאוד נחמד. אני לא בטוח שאני אחזור, אבל תהליך הבנייה היה מאוד כיפי ומאוד מספק. כן, ובאמת כל ערכה זה, לא יודע, 8-10 שעות, שזה, שוב, הערכות האלה די יקרות, אבל לפחות זה לא שתי דקות אתה בונה ואז שוכח מזה, זה מספק ערך, ויש את הקטע הזה של השפת תכנות שקיימת שם, שעוד לא, אני מפחד קצת לנסות, אבל כנראה שזה גם מאוד כיף, שזה, למי שלא שמע, אתה יכול... פשוט לתכנת טויקונים על ידי תוכנות. אם המצלמה של השלט רואה את זה, אז תגרום לשלט השני לרטוט, ותגרום למסך להראות את זה, ולעשות כל מיני תגובות שרשרת כאלה, ולהמציא קרטונים משלך. שאנשים עושים את זה דברים מאוד מגניבים. אני בטוח שאנשים יעשו דברים מטורפים עם זה. אבל... איזה טוויסט זה יהיה, אם ככה תקרא רובוט אפוקליפס? כן, סוויץ' תכלס זה יהיה the cutest robot apocalypse. ממש. כן, לא כאילו ה-AI של גוגל או אלקסה או whatever שמשתגע וכאילו משגע טילים גרעיניים, לא, פשוט רובוטים קרטונים כאלה שמשכפלים את עצמם. כן, אני מאוד מאוד בעד זה ומאוד נהנה מזה, וחושב שזה גם
הבנייה נעשית על ידי, זה מעין וידאו כזה שאתה יכול להריץ קדימה ואחורה, והוא וידאו תלת מימדי. אז אתה רואה את הדגם ואתה יכול לסובב אותו כמו שצריך, וזה קצת לפעמים מפורט מדי כי זה נועד לילדים, אבל זה כן מאוד קשה להתבלבל, זה כאילו הוראות של איקאה done right. וגם זה כולל, כן, אבל זה גם כולל המון טאצ'ים קטנים של ברור שמי שכתב את זה באנגלית לפחות, הוא עובד בנינטנדו. בחקה אתה מתחיל לבנות את השלוש מוטות, מוט קטן, מוט בינוני ומוט גדול, שכל המוטות נכנסים אחד בשני, ואז אתה יכול לפתוח ולסגור את החקה. אז זה הדבר הראשון שאתה בונה, והם אומרים, let's call them for now, mama bear, papa bear ו-baby bear. כאילו, מה, למה כתבתם את זה? טוב, זה חמוד, I guess. הם מכניסים המון אופי, החלקים בקרטונים שאתה מוציא החוצה, כי שבקרטון שאתה מקפל צריך שיהיה חור, אז אתה צריך להוציא נניח עיגול כזה החוצה, אז הם דאגו שגם על החלקים האלה יהיו כל מיני קישוטים שתוכל להשתמש בהם אחר כך בשביל דקורציה של חלקים אחרים. זה כאילו פשוט מעוצב מאוד מרשים לדעתי. קצעצוע מגניב, לא משחק מגניב, כן? זה לא וידאו גיים קלאסי, אבל זה עבודה מאוד יפה לדעתי של נינטנדו, ואני ממש בא לי שזה יצליח ויהיו עוד דברים כאלה. אני ממש מקווה שב-E3 הם יחשפו עוד איזה גל של לבו, של אולי משהו אפילו קצת יותר מתקדם, ואני מסכים, זה צעצוע מגניב לגמרי, וזה משחק, אבל זה לא באמת, אין גיימינג. דווקא הביקורת המרכזית שלי היא על האפליקציה. האפליקציה עצמה, אתה מקבל אפליקציה יהודית עם הלבו, שדרכה אתה גם בונה, גם מפעיל את המשחקים, בעצם עושה הכל, אבל בתהליך הבנייה, הדבר הכי מתסכל הוא שכדי להעביר שלב, אתה צריך ללחוץ על אחד הכפתורים 5 שניות רצוף, ואם שחררת את זה באמצע, אז זה מתחיל ללכת אחורה, ואז אתה צריך ללחוץ שוב, ומאוד קשה לבנות דברים לבד. אז כאילו, פעמיים שאני אישית בניתי, בניתי עם בת הזוג, וזה היה מאוד כיף, אבל כשאתה בונה לבד, אתה תקוע עם המנגנון הזה שאתה לא יכול להעביר בצורה אוטומטית, ואתה פשוט צריך להחזיק את הכפתור 5 שניות, זה ממש מתסכל. זה בטח מה זה בסה אם אתה איכשהו מאבד את הסייב שלך או whatever וצריך להתחיל מחדש וללחוץ 5 שניות כדי לדלג על כל השלבים שעברת. הם מחלקים כל פרויקט לכמה שלבים, ובין השלבים אפשר לדלג מראש, ואז זה באמת יכול להיות שתצטרך, אם זה שלב ארוך, אז לעשות fast forward כזה חצי דקה. אבל גם להוסיף איזה אופציה ניגון אוטומטי שכזה בקצב שהם קבעו כבר. כן, כן, זה קצת חסר. אני בניתי הכל לבד ולא מאוד, זה לא מאוד הפריע לי. גם בשלב מסוים פשוט השתמשתי בזה כטאבלט עם הטאצ' סקרין, ואז זה קצת יותר פשוט. לא בניתי עדיין עם טאבלט, כן. לא, אוקיי, ראינו, כאילו התחלנו לראות משהו בטלוויזיה, אז אמרתי, טוב, אני אמשיך לבנות את זה, כי זה סוויץ', ועשיתי את הקטע הקסום שאתה מוציא אותו החוצה וזה. זה חמוד, הייתי שמח אם זה לא היה הדבר היחיד שנינטנדו הוציאה עד כה השנה, חוץ ממה שגיא עוד מעט ידבר עליו, ויש לי שאלות לגביו, אבל זה ממש מגניב, וזה ממש שונה, וזה ממש נותן לסוויץ' איזשהו טוויסט, וזה גם מגניב אותי שאין לי בכלל ספק שנינטנדו תכננו את זה ביחד עם הסוויץ'. כאילו אין שום סיבה למצלמת אינפרה אדום של השלט של הסוויץ' אם לא עלה בו. וזה מחשבה, כאילו, איזה עוד חברה מוציאה קונסולות משחקים וחושבת על הדרך. בואו נעשה גם דגמי קרטון שדוחפים לשם חלקים. זה כיף. השלב הבא זה לבו VR. כן. זה קצת הלך לכיוון הזה עם הדגם של הרובוט. כולם כאילו הם כזה, אוקיי, טוב, אתם, you're almost there. כן, ויש לו גם וייזר, אבל הוייזר הוא, אין בו כלום, הוא סתם כן. מכניס אותך לאיזה מוד אחר במשחק או משהו כזה. גם עוד לא בניתי את זה. אבל זה מגניב. וגם תקנו לנו בפרק הקודם, אמרנו שמנכ״ל נינטנדו מתחלף, כשלמעשה זה לא המנכ״ל, זה הנשיא של החברה. נשיא, נכון. אז סליחה, אנשים שמאמינים לנו. אתם פשוט לא צריכים להאמין לנו אף פעם. זהו, סיימנו לדבר על נינטנדו והלאבו. זה היה הלאבו, כן.
אוקיי? אני בטוח, אני בטוח שהם יכריזו על משהו של לא E3 שלהם. דיירקט. סופר דיירקט. כן, כן. אתם, זה מצחיק, כי גם Square Enix מסתבר עושים סוג של דיירקט השנה. וכאילו כולם מתקרבים, מתחילים להתקרב כבר לנינטנדו בקטע הזה של פשוט מקליטים מראש וידאו. Square Enix לא הולך להיות מסיבת עיתונאים רגילה? אני חושב, אני די בטוח שסקואר אניקס זה גם וידאו מוקלט, או אולי אני מתבלבל עם... לא, נראה לי סקואר אניקס. וסוני, על איזה חדשות, למה אנחנו מדברים על זה עכשיו? נכון. אז בוא נדבר על... כן, על הדבר השני של נינטנדו, ש... קדימה. אז השבוע שעבר יצא דונקי קונג קאנטרי ריטרנס טרופיקל פריז, שזאת הפעם האחרונה שנגיד את השם המלא שלו. כל הדבר הזה זה השם של המשחק? כן. דונקי קונג קאנטרי זה... זה לא שזה כאילו שם מטומטם במיוחד או אירוע מיוחד, כאילו בכל זאת זה סדרת המשחקים הקלאסית לסנס של דונקי קונגים. ב-2010 הם הוציאו חידוש לווי, אז הם קראו לו דונקי קונג קאנטרי ריטרנס, והמשחק האחרון שהוא בעצם פורט למשחק שיצא לווי יו ב-2014, מתרחש באחרי זה טרופיקל פריז שקורה באי בו דונקי קונג חי, ומכאן השם המלא. אז זה פורט של סיקוול של פורט של... לא, לא של פורט של חידוש. זה פורט של סיקוול. סליחה, פורט של סיקוול של חידוש. לא, זה לא חידוש. דונקי קונג גרסה מודרנית. זה משחק חדש. כן. זה פשוט מודרניזציה של הסדרה דונקי קונג הקלאסית משנות ה-90. קצת יותר עדכני, כמה דברים ש... טוב, בעצם אתה יודע מה, לא, זה אפילו מרגיש דונקי קונג מאוד קלאסי. וכהרגלו, גם המשחק החדש הוא מאוד מאוד קשה, קודם כל. זה פלטפורמר 2D עם המון קפיצות מאוד מדויקות שאתה צריך לעשות, קרבות בוס מאוד מאתגרים, שלבי מים נוראים. זה מאוד ממשיך את הכיוון של סלסט וקאפד במובן של 2D סקרולרים מאתגרים. לפחות עבורי, בשנה האחרונה זה אולי השלישי שאני משחק בו. אבל בדיוק כמו עם Donkey Kong Country Returns ב-2010, הוא משחק מצוין. יש לו רמת הפקה נינטנדואית עם כל מה שזה אומר. הוא עשוי מאוד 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 טוב. הוא מאוד כיפי. הוא אכן מאתגר וקשה. אבל אני פשוט ממשיך להתאהב בסדרה הזאת. בשנות ה-90 לא הייתי כזה משוגע על Donkey Kong, והוא לא... בכלל הגיבור הראשון שלי, אבל היום הוא ביפר אחד הדברים הכי טובים שנינטנדו עשה בשנים האחרונות. משחק. אז זה פשוט כאילו 2D פלטפורמה, אני לא שיחקתי אף פעם, או ראיתי אפילו משחק של דונקי קונג, מעבר ל, אתה יודע, דונקי קונג המקורי מספר אחת. כן. אז 2D פלטפורמר סייד סקרולרי, זה אז ימינה ושמאלה, קלאסי, ממש, הרבה סוגי אויבים, אזורים משתנים, אזור עם קרח, אזור ימי, אזור מדברי, אזור ביער וכו' וכו'. הרבה שלבי, לדונקי קונג יש את כל שלבי הריילס המפורסמים שלו, לפעמים אתה נוסע בקארט של רכבת, איך קוראים לזה בעברית? אני לא זוכר. קרונית רכבת כזאת, לאורך כל השלב. והסדרה הנוכחית, אני חושב עושה המון דברים ממש ממש טוב. שלבי הקרוניות שלה מצוינים, הבוסים כל כך כיפיים ומשעשעים ועשויים בטאצ' הנינטנדו היא שארז תיאר לו לפני כמה דקות בלאבו, גם כאן הוא קיים, כל מיני בוסים מטופשים כמו דג אבו נפחה מתנפח וכועס שמסתובב באזור מפוצץ בקוצים, ואם קוץ פוגע בו הוא מתפוצץ, אולי לא תהיה שם אבל תהיה בחלק אחר של הים. זה נשמע בוס ממש קל. לא, דווקא זה, אוי, אם יש מה שאני שונא בדונקי קונג זה שלבי ים, וזה בוס שהוא בשלב ים, זה פחות או יותר הדבר הכי נורא בעולם. אני קצת תקוע בו זמן מה. אבל המשחק עצמו מצוין, אבל הפורט, אני מרגיש שהוא לא עשוי ברמה ובסליקיות שהיה למריו אודסי או לזלדה, Breath of the Wild למשל. יש טעינות קצת כבדות, ולפעמים הפריים רייט טיפה נופל, ויש טיפונת קרטועים, ודווקא הייתי מצפה מנינטנדו שיעשו פורט ברמה
גבוהה, כאילו סך הכל מריו קארט היה מסוים. הם עשו את זה כבר עם ספלטונס ומריו קארט, זהו. ספלטון הוא לא בדיוק פורט, כנראה שתמשו ביכול אסטים, אבל... ספלטון הוא פורט ש... אני לא יודע, לא שיחקתי פה, אבל שמעתי זה פשוט פורט שהוסיפו לו עוד קצת פיצ'רים. אני מעריך שהשתמשו באותם האסטים, אבל אני כן חושב שזה היה משחק חדש שיועד לסוויץ'. בשונה ממריו קארט שהוא ממש, כאילו... פשוט כנראה התאמה ל... למוד הנדלד, ופחות או יותר אפשר לשחרר. אבל אולי אני מפקפק קצת במה שנינטנדו עשתה שם. אבל כן, אפילו יחסית למריו קארט, שהיה פורט מצוין. פה אני מרגיש שהם היו יכולים לעשות עבודה טיפה יותר טובה. סך הכל הסוויץ' קצת יותר חזק מהווי יו, היה אפשר לפחות לשפר אולי את זמני הטעינה. אני חושב שלא, דווקא ממה שקראתי, זמני הטעינה מאוד השתפרו, והרזולוציה עלתה מ-720 ל-1080, זה פחות או יותר, וחוץ מזה זה זהה, לפי הדיווחים שקראתי. אז יכול להיות שהוא ממש היה רץ לא מדהים על הווי יו אם כך. יכול להיות. אני נמצא איפה שאתה היית הפעם, זאת אומרת, אני, מכל המותגים של נינטנדו, דונקי קונג זה זה שאני לא מתחבר אליו, לא הצלחתי. ניסיתי לשחק קצת בריטרנס, דווקא בגרסת 3DS שלו שקניתי, ולא אהבתי אותו, ובגלל זה טרופיקל פריז, למרות שהוא קיבל גם ציונים מאוד טובים בווי יו בזמנו, לא קניתי אותו לווי יו כשהוא עלה $40, ועכשיו שעל גרסת הסוויץ'ים לוקחים $60, זאת אומרת יותר כסף ממה שזה עלה במקור, אז בכלל אני אומר כאילו, ואני כל הזמן תוהה, האם אני מפספש משהו? הוא מוכר אגב מצוין יחסית כאילו, זה מעניין. אני חושב שנינטנדו מצליחה לרדוף, להיות, להישאר על גל הרימיקים והבוטים מהווי יו בצורה מאוד מוצלחת. מריו קארט כבר מעל שנה נמצא בטופ 10 בסט סלרס באירופה. טוב, זה הגיוני כי בניגוד להרבה רימיקים, HD רימיקס כאלה, לרוב האנשים לא היה ווי יו. ברור, כמובן, נכון. זה כנראה הסיבה המרכזית. כן, אני אגב מפנטז נורא משום מה, פתאום התחלתי אתמול, שהכריזו ב-E3 על טרילוגיית מטרויד פריים רימייק HD. נראה לי שזה זמן טוב, לפני 4. אני ממש ממש, זה כאילו אחד האימורים החזקים שלי לגבי ה... דברים שנינטנדו הציגו השנה, זה כנראה רימייק לטרילוגיית מטרויד. כן. וזה יהיה קודם דיבורים על זה שהפוקמון שיוצא לסוויץ' יהיה סוג של רימייק של פוקמון רד, אבל זה that sounded odd. השמות מתחלקות פחות יותר בין זה לבין זה שזה יהיה דור חדש לגמרי. ששניהם הגיוניים באותה מידה. דבר אחרון לגבי דונקי קונג, במשחקים הקודמים היית יכול לקנות שלבים סודיים ממטבעות שאתה אוסף לאורך השלב, ואז זה היה מאוד קל לפתוח שלבים הסודיים, ובמשחק הזה אתה ממש חייב לאסוף את האותיות קונג בכל השלבים בעולם כדי לפתוח שלבים, אז זה קצת מבאס, כי זה אומר שאני לא אסכה לשחק את כל השלבים, כי זה way too much. באמת? מכריחים אותך לאסוף את הסיקרטס כדי להתקדם? לא כדי להתקדם. כדי לפתוח שלבים סודיים. מפת עולם בדונקי קונג מחולקת לנגיד 8-9 שלבים, ובהתחלה בדרך כלל רק 6 או 7 מהם נגישים דרך הסטורי הרגיל, וכדי לפתוח את הכל אתה צריך לעשות בדרך כלל משהו נוסף. אז בגרסאות הקודמות היית פשוט יכול להשתמש במטבעות שאתה אוסף לאורך השלבים, אבל עכשיו אתה חייב לעשות את האותיות הספציפיות של המילה קונג, שהם אתגרים הרבה יותר קשים, אז הרבה יותר קשה לפתוח שלבים סודיים הפעם מבמשחק הקודם, וזה קצת מבאס. כן, אני יכול לתאר לעצמי. אז זהו, כן, זה היה דונקי קונג, המשך, המשך, המשך. אם זה יהיה מתישהו בזול, אולי אני לא אצליח לעצור את עצמי. אני לא יודע, נשמע שאני צריך לנסות את זה, כי אין לי כל כך מה לשחק כרגע. אם אין לך שום ניסיון עם המותג, ואתה, לפי מה שאני יודע, אוהב משחקים קשים, דווקא נראה לי שהוא יכול להתאים לך מאוד. מצד אחד אוהב משחקים קשים, מצד שני, אתה יודע, הוא יחזור בפרק הבא ויגיד, מה? קשה, סיימתי את זה ב-24 דקות, ואז אתה תשנא את עצמך. לא, אני כבר יודע שאני שחקן בינוני ומטה.
הבנתי, אוקיי. אני לא יכול לסנות את עצמי יותר מהמצב נוכחי, זה מה שאתה אומר. לא, אני פשוט יודע שאני שחקן בינוני. אין לי שנאה עצמית, אידן. פשוט יש לדעת למה לצפות. טוב. אז כן, זה הדבר הראשון, אחד הדברים ששחקתי השבוע, והדבר האחרון היה Pillars of Eternity 2 Deadfire. אני בשמות ארוכים היום. מישהו פה שיחק במשחק המקורי, ב-Pillars of Eternity? כן, היה בו הרבה יותר מדי קרבות, ובאיזשהו שלב זה יאש אותי, ואז אחר כך, זה לא יודע, שנתיים, שלוש, כמה שזה לא היה אחרי זה, שיחקתי ב-Divinity Original Sin 2, אז אמרתי, או, אז ככה עושים קרבות באמת מוצלחים. מעולה. אז אל תתקרב ל-Deadfire. אז לא הספקתי לשחק בו כמו שציפיתי, תכננתי לשחק בו קצת יותר, אבל יצא לשחק בו רק איזה 3-4 שעות. המשך פחות או יותר סוג של ישיר למשחק הקודם, אתה משחק את אותה הדמות הראשית מאז, אבל יש איזה טוויסט עלילתי שגורם לה להיות קצת שונה, אבל רוב הקאסט מהמשחק הקודם חוזר בתור קומפניאנס, והעולם הוא כמובן אותו עולם. הם החזירו גם את מיסטר בורינג, זה עוד אחד, עוד אחד מהדברים המרכזיים שהצבנו אותי במשחק הראשון, שזה הדמות היחידה מהאלה מהקומפניאנס שמצטרפים אליכם, שמתפקדת כטנק, וחייבים איזשהו טנק בפארטי, אם רוצים לא למות מהר, אז הדמות היחידה שהיא איזשהו סוג של טנק הוא כל כך משעמם, פשוט הדמות הכי בלנד, כן, הוא פשוט נורא. וכזה, אני יכול להעיף אותו מהפארטי, אבל אז הקרבות יהיו נוראים, כי אין לי טנק. אני אישית דווקא מאוד אוהב את הדמות שלו, אני חושב שאחד הדמות היותר מוצלחות בפילרס אחד, אבל אתה לא חייב לעשות את הסטורי ליין שלו, אז אני לא יודע אם הוא כל כך מורגש כדי שממש אסנה אותו, או ארגיש עליו רגשות חזקים מדי, אם אני בוחר להתעלם ממנו, אתה בקושי תיחשף אליו. אבל אוקיי, בסדר. לא, כאילו, אתה יכול לבחור כמות מוגבלת של אנשים שהסתובבו איתך, ואני כמובן. כאילו, יש אנשים אחרים שאני רוצה בפארטי שלי, אבל אני חייב להשאיר את הבחור המשעמם הזה, כי בשביל הקרבות. בהמשך אתה מקבל פלדינית שהיא גם מתפקדת כטנק, ואתה יכול להחליף אותו, אבל כן, זה בעיקר על פילארס אחד, אולי בוא נדבר טיפה על שתיים. סורי, לא שיחקתי בשתיים. לא, זה כמובן. אז זה ממש המשך ישיר, הסיפור מתחיל בחזרתו של אייתוס אל האור, הוא משמיד את הטירה, זה ממש, ככה המשחק נפתח, זה הופיע בכל הטרילרים, אז אני לא מפחד לספיילר או משהו כזה. הוא הורס את הטירה של הגיבור הראשי, ואתה מופיע בחלק מסוים בעולם שנקרא Deadfire, שזה בעצם אסופה של מאות איים קטנים. כמה דברים שהם עשו ושיפרו מאוד יפה, זה העובדה שהאזורים הרבה יותר מגוונים עכשיו, כאילו יש המון איים קטנים לקפוץ ביניהם, ויש מכניקת נסיעה בספינות שהיא חביבה, וקרבות ספינות שהם מאוד חביבים. התחלתי בלהגיד שלא הספקתי לשחק מספיק, אז אני עדיין לא מרגיש שאני יכול לדבר עליו יותר מדי, או להגיד עליו יותר מדי. כרגע הוא מרגיש בהם בעיקר המשך ישיר של פילרס 1, מערכת הקרב מאוד דומה, למרות שכרגע יש לך 5 חברים בקבוצה ולא 6 כמו במשחק הקודם, אז מגבלת הטנק שתיארת, אופר כנראה תמשיך גם בנוכחי. אז המשך ממש ישיר, אזורים חדשים ומאוד נחמדים, מכניקה של נסיעה בספינות בעולם, ואין לי עוד הרבה להגיד עליו כי באמת לא הספקתי לשחק מספיק, אבל ה3-4 שעות הראשונות מפוצצות בכל כך הרבה עלילה וכל כך הרבה טקסטים. וזה הרגיש לי כמו לקרוא איזה חצי ספר. וזה גם המשך ישיר של פילרס. אבל מערכת הקרב מאוד כיפית, ואני מאוד נהנה לעצור ולחשוב על איזה פעולה אני יכול לעשות כרגע, ואיך אני יכול לעשות פלנקים נכונים לאויבים, או למקם את הוויזרד שלי בצורה שהוא יפגע במקסימום אויבים. ואת זה ממשיכים לעשות מאוד מאוד טוב, ואני מאמין שברגע שהעלילה תתפוס גם יותר קצב, זה בטח יהפוך להיות הרבה יותר מעניין והרבה יותר זורם. אבל כאמור, אני בעיקר אדבר עליו בטח בפרק הבא או פרק אחד אחרי, כי כרגע עדיין לא הספקתי לשחק מספיק, כדי לגבש איזה דעה מאוד מוצקת עליו. אני חשבתי להתחיל אותו גם, אבל אז אמרתי, לא, זה בטח בעיקר יבאס אותי אחרי דיביניטי. לצערי לא הגעתי לדיביניטי עדיין, אבל יכול מאוד להיות, כן.
בעיקר החסרונות שאתה מציין במשחק הראשון יהיו קיימים גם בשני, אז יכול להיות שזה באמת ייצור עוד תסכול. אז זה היה Pillars of Eternity 2, Deathfire. זה כזה, תמיד כשכותבים ביקורות על סיקולים, אז אומרים שהביקורת הכי טריוויאלית והכי פחות מה שפשוט את זה, אם אהבתם את X מספר 1, אז תאהבו, אם אהבתם את Deus Ex 1, אז תאהבו את Deus Ex 2, אבל זה נשמע ממש כאילו that's the case here. כן. לגבי דאוס אקס אני לא בטוח זה נכון. כן, לא, זה סתם משום מה זה הסדרה סיריאליזד הראשונה שקפצה אל הראש, כן. זה מאוד לא נכון לגבי רוב האנשים ששחקו בדאוס אקס אחד כנראה. אז במקרה הזה זה הרבה יותר קרוב לפילרס אחד משדאוס אקס, כן. אם זה באמת כמו פילרס אחד, אז אני ממש הרבה יותר אהבתי את דיביניטי בקטע של הקרבות הטקטיים, וממש הרבה יותר אהבתי את טורמנט בקטע של ה... בניית עולם וטקסטים וכאלה. Pillars of Eternity כזה עשה את שניהם הרבה פחות טוב. טורמנט, הנה משהו שאני הבטחתי את מי שאני אשחק בו יום אחד ב-2050 בקצב הזה. נומריה אתה מתכן? כן, Tides of Numenera. כאילו, כמובן Planescape Torment היה גם מעולה, הוא היה מהקלאסיקות. Planescape Torment היה אחד ה-RPG'ים של העשרות שעות היחידים שכן שיחקתי בהם תקופה הזאת. אז כן, אז יש לו פינה חמה בלב. טוב, פינת הוויאר של עידן? כן. פינת הוויאר של עידן. פינת הוויאר של עידן. לא, זה לא ג'ינגל טוב. עדיין לנו ג'ינגל. אם אתם רוצים להקליט לנו ג'ינגל ולשלוח לנו. כן, אז לפני כמה חודשים אני חושב, אז חבר שלח לי טריילר של איזשהו משחק שעומד לצאת לאוקולוס ריפט, ואמר שכשהדבר הזה הוצא, הוא קונה לי אותו ובא להתנחל אצלי הבית ולא הוצא ממנו בחיים. לפני סדר גודל של שבועיים, אז עידן דקל שלח לי... זה קרה, ועכשיו הוא עדיין יושב מאחוריך בזמן שאתה מקליט את הפודקאסט. פריטי מאץ'. לפני שבועיים עידן דקל שלח לי את אותו טריילר, פחות או יותר, בלי... פשוט על זה התחיל לצאת מחדש, כי המשחק עומד לצאת, עם הכיתוב, נראה כאילו כל החיים שלך הכינו אותך לרגע הזה. וקצת אחר כך יצא ביט סייבר. למי שלא ראה את ה... כי הדבר הזה הוא... היה, לא יודע, לפחות בביצה שלי זה התפשט all over, ואפילו טריילרים זה בכל מקום, אז, אבל לא יודע, אולי זה רק אצלי. ביט סייבר זה משחק ל-VR, ל-PC כרגע, כרגע עדיין ב-Early Access, שהוא משחק קצב, שבו בקצב של השיר שאתם שומעים לו, מגיעים מולכם בלוקים גדולים עם חצים עליהם, ואתם צריכים להקות בהם עם שני לייטסייברים שיש לכם בידיים. אז בתור חובב של משחקי קצב, ובתור חובב של לייטסייברים, ובתור חובב של VR, זה באמת היה כזה, אוקיי, כל החיים שלי הכין אותי לרגע הזה, והוא טוב, הוא ממש ממש טוב. אני נחתי שהוא יהיה טוב, כי בכל הטריילרים והכל הוא נראה טוב, וכאילו, אוקיי, איך הם יכולים כל כך לדפוק את זה, יש להם די קונספט מצוין. אבל מה שהדהים אותי זה, עם כמה שאני לא אוהב את הסגנון המוזיקלי שלו, ולא הייתם תופסים אותי מקשיב לדברים דומים לזה בכל יום אחר, פחות או יותר, אז חצי שעה לתוך ביט סייבר, I was hooked, כאילו אני לגמרי נכנס לזה, וזה כיף, ואני הייתי רוצה להגיד שאני משחק שעות, אבל ברמות הקשות יותר הדבר הזה זה גם הכי הרבה פעילות גופנית שאני עשיתי מזה חודשים, אז אני פשוט הופך לשלולית של זהה אחרי סדר גודל של 45 דקות, כן, ואז... זה נשמע כמו וורקאוט רציני. כן, זה וורקאוט רציני. זה כמו שהימים אחרי שהתחלנו לשחק DDR בפעם הראשונה, או שהתחלנו לשחק רוקבנד בפעם הראשונה, בלי שלפחות לנו, לי, היה ניסיון כלשהו בנגינה בגיטרה או בטופים, שכל מיני שירים שאתם לא ידעתם שבכלל אמורים לעבוד, פתאום מתחילים לכאוב לכם. אז זה ככה. כי אני מניח שלא יודע, שחקני טניס אולי... לא ירגישו כאב אחרי המשחקים הראשונים, אבל לי כאב אחרי שאתה שחק בביט סייבר. הוא עדיין ב-Early Access, מה שאומר שהחיסרון המרכזי שלו זה שיש לו רק 10 שירים, וכולם פחות או יותר באותו סגנון טכנו כזה. זאת קצת בעיה, אני אומר קצת בעיה כי תכלס לא באמת הפריע לי, אני שיחקתי, חזרתי השירים האלה שוב ושוב, מה שטיפה יותר מפריע ב-early access-יות שלו כרגע, זה שאין לו איזשהו... הוא מאוד לוקה בחסר ב-game modes. יש לו קצת game modes שמקלים עליכם, אבל נניח אם אני רק רוצה להתאמן על קטע קשה מסוים בשיר, כמו
כמו שאני רציתי בכל משחק כסף שאני שחקתי בו עד עכשיו, כן, שאני ברגע שאתה עולה רמה, אז בדרך כלל זאת קפיצה מאוד גדולה ברמת קושי, אתה רוצה להתאמן על קטע מסובך מסוים, אין לך שום דרך לעשות את זה. אין לך דרך לקפוץ לקטע הקשה בשיר, או לשחק את השיר בהילוך יותר איתי. בסופו של דבר, אם אני רוצה ללמוד את המובס שדרושים לעשות בשביל חלק מסוים בשיר, וזה מהר מדי בשבילי, אז הדרך הכי טובה לעשות את זה, זה ללכת ולראות סרט בהילוך איתי ביוטיוב, של מישהו משחק בזה. Which I did a couple of times, כי אני בדיוק... אני הייתי בדיוק על התפר כזה שרוב השירים בהארד היו לי קלים מדי, ורוב השירים באקספרט, לא רוב, כל השירים באקספרט היו מטלה בלתי אפשרית מבחינתי. אז אני בדיוק הייתי בתפר הזה שלא לא כל כך... היה נראה בהתחלה שאין לי שום דרך להתמודד איתו מעבר לעשות השיר באקספרט שוב ושוב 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 ובכל פעם להיכשל טיפה יותר מאוחר. אני זוכר את התקופה הזאת בגיטר הירו, את הקפיצה המטורפת בין הארד לאקספרט. אבל אני לא זוכר, זה גם היה בגיטר, ברוק בדרך אפשרות טרנינג מצוינות, היית שומע רק את הקטע, היית יכול לשמוע רק את הקטע בשיר שאתה רוצה להתאמן עליו. זה היה גם בגיטר הירו? הדבר הזה? אני מדבר על כאילו הגיטר הירו 2, אוקיי. זה היה הרבה שלא. פחות... כן. אז כן, גם כאן יש קפיצה די רצינית בין הארד לאקספרט. מוזמנים לראות וידאוים באינטרנט, ואולי אני אפילו אקשר קצת לכם בשביל לראות את הקפיצה הזאת. אבל זה באמת, זה כל כך כל כך כיף לשחק בזה, והוא כל כך מכניס אתכם אני לא רוצה להגיד אווירה, אבל האווירה שם מדי, אתם נמצאים בלודה, אתם נמצאים במסדרון מואר באורות נאון ומרביצים בדברים עם לייטסייברס. אבל האווירה הזאת היא מכניס אתכם מאוד מהר, וזה כיף, ובאמת שהייתי חורש עליו הרבה יותר עם אחרי חצי שעה של הדבר הזה, במיוחד עכשיו שאני כבר כן מתאמן השירים באקספרט, זה לא הגורם לי להתפרק לגמרי. יאמר גם להגנתם שהם מתכוונים להוסיף לו לבל אדיטור ממש מהר, טכנית הם אמרו שהם רצו להוציא אותו בסוף השבוע האחרון, אבל אז היו להם קצת בעיות, אז הם דוחים את זה טיפה. אבל מצד שני זה גם משחק PC, אז בעצם לאף אחד לא אכפת. כבר עכשיו, וכשאתם שומעים את זה עובר, כאילו, עד שאתם שומעים את הפרק הזה יעבור עוד שבוע, אז בטח המצב יהיה יותר מפותח מזה. יש מוד שמאפשר להטעין קוסטום סונג לתוך המשחק, ויש אתר שמאפשר להוריד המון המון שירים לתוך המשחק באיכויות מאוד משתנות, וכולם בסטטוס זכויות יוצרים מאוד מפוקפק כרגע, כי אין על זה, יש על זה אפס פיקוח. אבל אתם יודעים, אם אתם רוצים להקשיב לשירים מדברים מתבקשים כמו Duel of the Fates מסטאר וורס, ועד לדברים טיפה פחות מתבקשים כמו האינטרו של DuckTales, אז אתם יכולים, זה אפשרי להכניס להם לתוך המשחק. הכי חשוב, אבל יש להם את טוי? לא, עדיין לא. הם לא מבינים כלום בשום דבר. אני בטוח שזה רק עניין של זמן. יש להם את השיר נושא של דוקי דוקי ליטרצ'ור קלאב. אני עדיין לא ניסיתי, אבל אני בכלל עדיין עוד כאן את המוז לשוב של להתקין שירים, אבל אני רוצה לנסות את זה רק בשביל לראות what the fuck. בשביל זה ותכס בשביל Duel of the Fates. האינטרנט אגב, שוב, בקרב חובבי ה-VR, במיוחד ספציפית חובבי ה-VR על ה-PC, אז כל הדברים באינטרנט שקשורים לזה, כל הסטרימרים והיוטיוברים למיניהם, פחות או יותר הסיפור הזה התפוצץ אצלהם, כאילו לקח שניות מהרגע שהדבר הזה יצא, ואז שהתחלתם לראות כל מיני סרטונים שאנשים מנסים לעשות דברים פסיכיים, איזה יוטיובר אחד חיבר את שני השלטים של הווייב אחד לשני, ואז שיחק במשחק על מצב עם דואל לייטסייבר, כמו של דארף מול. יש וידאו שלא מצליח שיר באקספרט, זה מאוד מאוד מרשים מה שהוא עושה שם. ואנשים לוקחים מגוון של אתגרים מטופשים כאלה, Through the Fire and Flames, שיר המיתולוגי מגיטרו שלו. כמובן, כמובן, כבר נמצא שם, 7.5 דקות שבגרסות הראשונות שלו גרמו לביט סייבר לקרוס, כי יש שם יותר מדי תווים. אבל עכשיו הוא מתמודד עם זה. זהו, אז זה אדיר וזה כיף חיים, ואני ממש רוצה לראות לאן עוד הם יקחו את זה ולשחק בזה המון המון. זהו, אני לא יודע אם ההמלצה הזאת הייתה חמה מספיק, אם אתם כאילו תגידו לי אני יכול לעשות להוסיף עוד כמה סיפרטיבים על כמה שאני נהנה מזה. אתה יכול פשוט לעשות את לחזור על אותם דברים שוב בפרק הבא כזה, כמו שאתה עושה בדרך כלל משחקים. לא, אני צריך איזה משהו חדש להוסיף, אז בסדר, על הפרק הבא אני אתקין את המוד. בסדר, הם יוציאו עוד כמה שירים, שירים נראה לי ייקח להם זמן. כרגע כל השירים זה דברים מקוריים שהם כתבו, ומאוד
handcrafted בשביל המשחק, ותכלס שוב, ורואים את זה. הם רואים את הפער ברמות בין זה לבין הקוסטום סונג, שלפחות ראיתי את הוידאו שלהם עד עכשיו, מבחינת איך שזה בנוי טוב. אבל כן, כנראה שכמו משחקים אחרים שאני חורש עליהם, יהיו לי עוד עדכונים קטנים לאורך החודשים הקרובים של כן, שחקתי בזה עוד קצת, והנה עוד דבר אחד שיש לי להגיד על זה. למשל, משחק אחד שאני הולך לעשות לגביו את הקטע הזה, זה ג'וב סימולייטור, שגם בפינת ה-VR של עידן לפני, אני לא זוכר אם זה היה בפרק הקודם או לפני שני פרקים. זה היה בפרק הקודם. אוקיי, אז די ירדתי עליו בגלל שאמרתי שזה כאילו, אוקיי, ציפיתי שהוא יהיה משחק והוא לא, הוא לא, הוא לא משחק. זה אולי דבר נחמד בתור אינטרו ל-VR או לילדים, אבל לי זה לא כזה כיף ואני אעשה לו ריפן וזהו. אז מה שקרה זה שהחבר הזה שהתלהב מביט סייבר הגיע עם הילד שלו בן השבע. והילד שלו בן השבע לא התלהב מביט סייבר ולא התלהב מהדמויים של, של הדינוזאורים שהולכים מעליו באוקולוס ריפט. אז ניסיתי לשים לו ג'וב סימולייטור והוא עף על זה ממש ברמות של בג'וב סימולייטור יש 4 עבודות לקח לנו הרבה הרבה זמן סדר גודל של 40 דקות לשכנע אותו לעזוב את הג'וב הראשון בשביל לראות מה עוד יש למשחק להציע וזה לא שהוא התקדם באובג'קטיב או משהו כזה לא הוא פשוט עמד שם ופאקט אראונד הוא ירה על דברים עם האקדח סיכות במשרד ושיחק עם וזרק כדורים לקיוביקלס של השכנים שלו וראה את התגובות המצחיקות שלהם וכאילו אוי זה יהיה נפלא אם הוא יהפוך להיות מבוגר שעושה את זה במשרד כן לא הוא באמת הוא אף על זה ואחר כך שגילו אותו לדברים האחרים והוא הגיע לסטור של לסטור קלרק לג'וב בתור סטור קלרק אז הוא גילה את המכונה שמגדילה דברים והוא השתמש בה כדי להגדיל בקבוקי סודה ולנער אותם ואז לצפות בהם איך הם משתכרים וזה פשוט הסיק אותו למשך איזה סדר גודל של שעה וחצי אז אני עדיין לא ממליץ לאף בן אדם שעבר את גיל 12 על המשחק הזה כל כך אבל אם אני רק חשדתי בכמה שהמשחק הזה טוב לילדים מקודם אז כן הוא כאילו אם יש לכם confirmed כן very much confirmed היינו צריכים ממש כאילו היה ממש קשה לגרום להתנתק מזה כי רצינו לשחק קצת ביט סייבר זה היה מסובך זהו, לא שחקתי בדברים מלבד בדברים בפינות ה-VR. טכנית פאקר 5 היה להם איבנט מיוחד שהם הוציאו שוול אנצ'ר. אבל it's over now ואתם לא יכולים להשיג אותו, אז בסה לכם. ייי? מה, ייי? תודה על ההמלצה. שוול אנצ'ר, זה כאילו the greatest weapon. כן, אוקיי, טוב. אז אנשים שהם לא אני. אני אישו, לא אתה. לא, אבל אנחנו צריכים להמשיך בתמה של לחזור למשחקים מלפני שבועיים, כי אני חושב שכולנו, חוץ מפסיירמן כמובן, סיימנו את God of War. אוקיי, אז פעם קודמת לא דיברנו על הסוף ועל כל מה שאחרי הסוף, שהם שני דברים מאוד מרכזיים במשחק, ואני כן מאוד רוצה לדבר. אני סיימתי לא 100%, אבל כן סיימתי את השלושה סייד צ'לנג'ז הגדולים. ארז וגיא, מה הסטטוס שלכם באלה? אני לא, אני רק סיימתי את העלילה וזה והמשכתי אחר כך אוקיי, אז קודם כל לגבי הסוף של העלילה זה באמת מאוד מוצלח, רק שתדעו פעם קודמת בעיקר התלוננו הרבה על העלילה, אבל זה באמת מהרגע פחות או יותר מאיפה שגיא ואני היינו אז זה מאוד משתפר והסוף באמת מאוד חזק ואמושנל. אני עדיין ממש לא חושב שזה מצדיק 20 שעות של קרייטוס being a jerk. זה היה יכול בכיף להיות 10 שעות של קרייטוס being a jerk. אבל אני חושב שגם נבנית שם איזה מערכת יחסים ויש שינוי כוחות לאורך העלילה. כן, אני מסכים שזה נבנה טוב, פשוט לאט מדי, וזה מעצבן מדי במהלך הבנייה הזאת. אולי שלוש, אני מסכים לגבי השלוש-ארבע שעות הראשונות של המשחק, אבל הייתי אומר 20 שעות הראשונות, אבל כן, וואו, הסוף שלו מאוד מאוד חזק. ארז אמר את זה, אני חושב, לפני פרק או שניים, שזה מאז The Last of Us הוא לא חווה סיפור כזה בגיימינג, ואני מסכים. זה פשוט, חבל שאנחנו לא יכולים לדבר על זה קצת יותר, אבל עשוי נפלא ומתחבר נפלא וכל הכבוד בסוני סנטה מוניקה הוא
אני עדיין חושב שכאילו בניגוד ל-The Last of Us ו-Uncharted 4 גם, אני אכלול גם אותו ו-Horizon אפילו, זה בעיקר הסוף של God of War שהוא ממש חזק. זה, לא יודע, 3-4 שעות האחרונות ממש טובות, והשאר סבבה. כלומר, זה לא יודע אם הייתי אומר שזה משחק עם סיפור ממש טוב, זה משחק עם סוף ממש טוב. אז אני לא יודע אם אני אסכים עם זה, אבל... כן, אני גם לא בהכרח מסכים עם זה, אבל צריך לדבר על זה בספוילר קאסט. בדיוק. כן, כנראה. ומעבר לזה, אני כאמור סיימתי את כל ה... אז יש הרבה סייד אקטיביטיז במשחק הזה, כל מיני דברים מטופשים כמו לאסוף כזה אוצרות ולהרוג עורבים ומפות אוצר ושטויות כאלה, אבל יש שלושה דברים. יפ. 51 עורבב של עודים מסתובבים. זה GTA 4 להרוג עורבים. איונים. זה ממש הפאקינג יונים באסאסינס קריד. אבל הם לא עורבים חיים, כאילו חשוב לציין. אה, אוקיי, סבבה. זה עדיין ממש, כאילו, זה יותר סייד קווסט של אסאסינס קריד מאשר של God of War. כן, זה היונים ב-GTA 4, סליחה. מאוד חשוב. יש שלושה סייד קווסט שהם, יש כאילו דברים שהם פשוט שני הגמדים שהם כזה... קומיק ריליף אפשר להגיד במשחק, וגם הסוחרים שמוכרים לכם דברים, אז יש להם כל מיני קווסטים כאלה שהם נותנים, וחוץ מזה יש שלושה אתגרים אופציונליים וממש רציניים. אחד זה פשוט סדרה עולה של קרבות עם כל מיני מגבלות. אחד זה מקום כזה, זה מברוך שצריך להתרוצץ בו ויש הגבלת זמן וצריך לאסוף שם דברים ולהילחם תוך כדי. והשלישי זה אופשנל בוסס ממש קשים. סיימתי את שלושתם. האופשנל בוסס ממש כיפים וממש מגניבים וממש כאילו קשים קשים ברמה שזה יכול להיות מתסכל, אז אני מזהיר מראש. אבל באמת זה לקראת הסוף, זה האחרון במגה בוס, זה ממש כזה, הייתה לי תחושה של אוקיי, עכשיו למדתי אותם טוב, אני יודע בדיוק מה אני עושה, אני רק צריך לעשות את זה כמו שצריך. וזה באמת אחד הבוסים הכיפים שצא לי להילחם בהם. שמצד אחד זה טוב, כי העלילה הראשית מעט חסרים לבוסים מאוד. כן, קצת לוקה בבוסים, כן. שזה מפתיע למשחק God of War. כן, אז טוב לשמוע שהם כאילו שמו את זה. כל שאר המשחק, יש בוס אחד גדול בסוף, וכל השאר זה רק מיני בוסס. יש עוד איזה שני בוסים גדולים לאורך המשחק, מלבד האחרון. כן, נכון. יש איזה שלושה בוסים גדולים והרבה מיני בוסים, כן. אבל טוב לשמוע שזה כן קיים באנד גיים, כי לאורך המשחק זה באמת היה טיפה חסר. אז אולי אני אגיע אליו מתישהו. כן. זה כן ממש מגניב. יש קטע אחד קצת מעצבן, שכל המיני בוסס הם זה כזה ולקריז, הם נלחמות נורא מהירות ותזזיתיות, וכזה קופצות ממקום למקום, ו... זה א' אומר שהמצלמה הלא משהו של המשחק הזה מאוד מורגשת שם, כי כל פעם שהוולקירי קופצת למקום אחר בזירה של הקרב, אז יש איזה כמה שניות שצריך לחפש אותה קודם כל בשביל לעשות משהו, וזה מצלמה פשוט לא טובה בשביל זה. דבר שני, יש הרבה יכולות, הרבה מהשדרוגים שאוספים במהלך המשחק, והרבה מהקומבואים וכאלה שפשוט לא עובדים עליהם. כי אי אפשר לעשות להם סטנלוק, והן קופצות מהר מאוד ממקום למקום. אז במיוחד האחרונה, המגה בוס, יש לה קטע כזה שהיא כזה קופצת באוויר ונוחתת עליכם, וזה די כמעט מיידי, וזה מוריד איזה חצי מההלת' בר, ואם אתם עושים איזה משהו של לוחד אתכם בקומבו של כזה 2-3 שניות, אז יכול להיות שהיא פשוט... לא, זה לא מפריע, כי אי אפשר לעשות לה סטנלוק, אז היא פשוט משתחררת מהקומבו שלכם וקופצת עליכם, ואי אפשר להתחמק מזה כי אתם באמצע קומבו. וזה היה נורא מעצבן. זה משהו די קטן. באופן כללי, הוולקריז ממש כיפי. האתגרים של הקרבות, חוץ מאחד שהוא פשוט battle of attrition, ואני לא מבין למה זה קיים, זה פשוט אין שום אתגר, זה פשוט תרגו עכשיו 100 אויבים ברצף, ליטרלי 100,
חוץ מהאחד הזה שהיה מתסכל, זה פשוט לקח איזה 10 דקות, זה מעניין וזה נחמד ויש שם דברים מגניבים. וזה השלישי, זה המבוך הזה שצריך להתרוצץ בו ולאסוף איזה מטבע שטותי, שהוא כאילו, הוא נורא. אני לא מבין מה הם חשבו, אני מבין מה הם חשבו לעצמם, אבל צריך לאסוף איזה כזה, סך הכל 50, איפשהו בין 50 ל-100 אלף מהדבר הזה, ובכל פעם שכאילו עושים סיבוב במבוך הזה ויוצאים חזרה, זה מתאפס. עכשיו, זה לא באמת מבוך, אני גורם לזה להישמע מתוסבך וזה, אבל זה סך הכל מין כזה, כמו סוג של מגרש בייסבול כזה, יש 4 בייסז, ואפשר ממש לרוץ את הכל בסיבוב, ואם עושים סיבוב כזה מלא, אז במקרה הטוב חוזרים עם איזה 7,000-8,000 מיסט אקו, זה הם קוראים לזה. עכשיו צריך עשרות אלפים, זאת אומרת צריך לעשות את זה באמת איזה 20 פעם, וזה כל כך מהר מתחיל לשעמם ולחזור על עצמו, וכזה, טוב, אני אכנס לשם ועשה את זה שוב עכשיו, ואז שוב ושוב, ובסוף אפילו לא השגתי את כל הדברים שרציתי, רק עשיתי מספיק בשביל לקבל את ה-achievement, ודי, זה, היו יכולים לתת קצת יותר, ולא להכריח אתכם לחזור על זה כל כך הרבה פעמים. ואז הייתי אולי אומר, אוקיי, זה מגניב, כי יש בזה דברים מגניבים, אבל כל כך ממצא את עצמו. חבל שסיימתי בזה, כי סך הכל האתגרים האופציונליים האלה היו מאוד מגניבים וכיפיים. אז תזכרו בעיקר את הוואלקיריז, זה היה ממש מגניב. סבבה? כאילו, לא יודע אם סבבה, אבל אוקיי. אז זה היה בהחלט God of War, עד ש... זהו, לגמרי לגמרי סיימתי את God of War, ואני לא מתכנן לחזור אל האורבים. על הפרק ספוילרים על God of War. כמובן, כמובן. אוקיי, סבבה. אבל לא נעשה פרק על האורבים. למה לא? זה קונספט מהפכני. כן, לא מעניינים. פרק לא מעניין, זה קונספט מהפכני. אוקיי, וגם שיחקת ב-Way Out. נכון, שיחקתי ב-Way Out. אלון, אח שלי, קנה את המשחק, והלכתי לדירה שלו, וכזה ממש הקצנו יום שלם לדבר הזה, כי ראיתי שזה לוקח כזה בסביבות ה-6 שעות, אמרנו לשחק את זה ב-One Sitting, ויהיה מגניב. ואז חצי שעה אחרי זה אמרנו, אז מה, נשחק טרפורמינג מארס במקום? וזה מה שעשינו, וזה היה מאוד כיף. כי A Way Out הוא פשוט משחק רע. הוא פשוט, כל דבר בו, כל אספקט בו פשוט עשוי לא טוב. הבימוי גרוע, והמשחק גרוע, והגרפיקה לא משהו, והדמויות לא מעניינות, והעלילה, לפחות בחצי שעה הראשונה, היא טרופ פסט מטורף של פשוט כאילו, זה כאילו מישהו אמר, אוקיי, נכון יש המון המון טרופס של סיפורים על בתי כלא, אבל נראה לי שעוד לא היה אף סיפור שממש שם את כולם ביחד באותו מקום. אז בואו נעשה את זה. וזה מה שהם עשו. באמת אין שם שנייה אחת שהיא לא טרופ של סיפורים על בתי כלא. השתי דמויות הראשיות גנריות, אחת יש במסך פתיחה, הם מציגים את ליאו בתור ג'וקר וכזה הבחור החמום מוח וזה, והבחור השני הוא רציני וחושב יותר על דברים וזה, זה לא בא לידי ביטוי בחצי שעה הראשונה של העלילה בשום דרך. ליאו הג'וקר לא מספר אפילו בדיחה אחת בכל הזמן הזה, שום דבר עם טון קל אפילו. הכתיבה בכלל, אנחנו ההנאה היחידה שהגיעה מהמשחק הזה זה לעשות לזה כזה סוג של ריפינג, לראות את זה סטייל Mystery Science Theater, כי זה פשוט עד כדי כך רע. ואפילו את הדבר, את הגימיק האחד שכן יש להם של הספליט סקרין מולטיפלייר, לא מנצלים. זה כזה adventure game logic, זה עכשיו אתה צריך לעשות את הדבר הזה לא כי זה הדבר ההגיוני לעשות, אלא כי זה הדרך שבה פותרים את שבה הם החליטו שפותרים את הפאזל הזה. כאילו, אוקיי, עכשיו אני אקח את המטטה ואני אשבור אותו.
זו חידה אמיתית מהמשחק. צריך להגיע, לטפס על גג, ויש שומר שחוסם את הדרך. אז מה שעושים זה לוקחים מטאטא ושוברים אותו, ואז הולכים לשומר אחר, והוא אומר לכם, לכו תחליפו את המטאטא, ואז הולכים לשומר שחוסם את הגג, ומדברים איתו, ומה שזה עושה זה לתת לו את המטאטא השבור, כדי שילך להחליף אותו. ואז יש, זה נותן זמן ללכת לטפס על הגג. זו החידה. וכאילו, פתרנו את זה לא כי היה בזה איזשהו אלמנט של היגיון, אלא כי זה היה הדבר היחיד שהיה אפשר לעשות. אז אני ממש לא ממליץ על way out. אלא אם אתם רוצים לעשות לזה ריפינג. אוקיי. אני לא יודע, חלק מהדברים שאמרת, בעיקר לגבי הטרופים, אז הנחתי, די הנחתי את זה בכל הטריילרים שאני ראיתי של המשחק. אני פשוט, הוא מאוד הזכיר לי סרט אינטראקטיבי כזה, פחות מהז'אנר הטוב, כמו Until Dawn, או משחקים של טלטל, ויותר מהז'אנר של סרטים של דיוויד קייג', אז חיכיתי עד שקצת יגיעו לו עוד הביקורות מאנשים שאני מכיר בשביל לדעת אם בכלל שווה לנסות לקנות אותו, ואז שחיק בזה עם גלית, אם היא תאהב את הסגנון. אז לא. אז אתה אומר שלא, כן, אוקיי? הוא באמת כזה, אגב, למי שלא שמע על המשחק הזה, זה מהאנשים שעשו את Brothers, Tale of Two Sons, וזה באמת סרט אינטראקטיבי עם הפסקות של חידות בסגנון Adventure Game Logic, אבל מהסוג הממש רע. ומדי פעם צריך כאילו ללכת בקו ישר בזמן שהשחקן השני עושה משהו. זה כאילו אינטראקטיביות מאוד מאוד מוגבלת, וגם יש קאט סינס של כזה 5-10 דקות בכיף. אז הסיבה המרכזית שבגללה אני גם לא, בכלל לא התלבתי ממנו, זה ש אני גם לא כל כך אהבתי את Brothers that much. כן, I've been told, אבל הדבר, באמת, הדבר היחיד שנהניתי בברדרס הייתה החידה האחרונה. כן, זה היה הקטע הטוב בברדרס. כן, אבל גם, זה לא היה שווה. גם אני לא כזה אהבתי, גם אני לא כזה אהבתי את ברדרס, אבל לפחות כששיחקתי בזה, זה היה כזה, אוקיי, זה קונספט מעניין, אני מבין מה הולך פה, יש פה דברים, רעיונות נחמדים, וגם לא היה הרבה מעבר לקונספט הבסיסי הזה, ומשחק יחסית פשוט שממש מאוד straight forward. ב-Way Out זה לא ככה, כי יש הרבה מאוד עלילה בעיקר, זה הרבה מאוד דיאלוגים מטופשים וקאט סינס ש פשוט, אוקיי, לסמן וי על עוד טרופ של בתי כלא, ומעט מאוד אשכרה גיימפליי של ספליט סקרין קורפ, אז אפילו את זה אין לו. הבנתי. רציתי להגיד לגבי ברדרס, שזה נראה שכל ה, שבתור מי שלא התרגש מהסוף שלו, כי כמו שארז אומר, אין לי לב, אז נראה שהדבר היחיד שהוא צריך להשיג ממני אחרי, לא יודע, 3 שעות משחק, כמה שזה לא לוקח, זה על הפאזל האחרון. אוקיי, that's smart, וזה פשוט, אתה לא חושב שזה היה שווה ששלוש שעות של משחק כל כך, אבל אנשים מאוד מאוד נהנים ממנו, אז אני לא יודע. אני חושב שזה היה כן שווה את זה, הוא היה יכול להיות, התיאוריה שלי היא שאני לא נהניתי ממנו כל כך, וזה מתאים לזה שגם אתה לא נהנית ממנו. כי אין לכם. לא, סוף אהבתי, ממהלך המשחק לא נהניתי, כי אני הייתי כבר נורא רגיל לקונספט של לשלוט על משהו עם ג'ויסטיקים בנפרד מג'יאומטרי וורס. אני לא חשבתי על ההשוואה הזאת, אבל אני אוהב אותה, כי היא מזכירה את ג'יאומטרי וורס. אז בסדר. אוקיי. טוב. זה מה שהרגשתי כזה, ברור לי שזה אמור להיות מאתגר, אבל זה לא מאתגר לי, כי אני רגיל לעשות את הדבר הזה. אני לא חושב שהעניין במשחק הזה היה אתגר. המשחק באתגר הזה, הרעיון במשחק הזה, ואני מסכים שבראדר הוא משחק שכאילו מבוסס על הטוויסט האחרון, והאם זה מצדיק לשלוש שעות שלפני, לא. אני חושב שזה המשחק היחיד, או לא רק המשחק, המוצר בידור היחיד שהצליח לי להרגיש תחושה של אין ברגע שקורה מה שקורה לקראת הסוף, וזו התחושה מדהימה שאף דבר לא גרם לי להרגיש ככה, ממש כאילו. זה כאילו, עושה את זה ממש טוב. כאילו, סליחה, קטן דוקי דוקי ליטרצ'ור קלאב, סליחה. בסדר, אבל אז הוא השני, אבל זה היה הראשון.
סבא. ואין לכם לב. אוקיי, אני מקבל את זה. לשם שינוי זה רק זיירמן הפעם. כן, זה מוזר שזה כאילו פרק בלי דקל, ועדיין יש מישהו שאין לו לב. טוב, אנחנו קצת כזה בסוף. השאלה זה אם אתם רוצים בכל זאת לדבר על הסוויץ'. מבחינת חדשות היו דברים מאוד לא מעניים ש... אני אזכיר את זה, אני אזכיר את זה בקצרה בכל זאת. אוקיי. דבר, רק חדשה אחת ממש בקצרה לסיום. נינטנדו חשפו את הפרטים המלאים של השירות אונליין שלהם. זה יהיה זמין בספטמבר, אני מנחש ביום שבו יוצא סמאש ברדרס. הדבר הבסיסי כמובן שזה מכיל זה המולטיפלייר אונליין. סורי, 20 דולר לשנה זה המחיר, או פחות, אם זה פחות משנה, אובייסלי. יש להם איזה מודל של פמילי ממברשיפ שאפשר לכזה כמה מחירים ביחד ב-35 דולר. שני הדברים המעניינים שמגיעים עם זה בנוסף זה 20 משחקי NES שאפשר לשחק אונליין. לא יודע עד כמה זה מעניין אם יש לכם נגיד את ה-NES קלאסיק, אבל זה לא יודע, זה בונוס חביב. וקלאוד סייבס שממש מעצבן אותי שהם שמים מאחורי ה-20 דולר לשנה הזה, כי זה כזה פיצ'ר בסיסי היום. אבל גם ב-PS Plus גם זה מאחורי התשלום החודשי שלהם. ובאקסבוקס זה הרבה שנים היה. כן. אבל מצד שני באקסבוקס ובפלייסטיישן יש אפשרות אחרת לגבות שמירה. זאת אומרת, זה לא האפשרות היחידה. וכאן זה כן האפשרות היחידה. גם לפי השפה שהם השתמשו בה, יש לי איזושהי תחושה שהקלאוד סייבס לא יהיה ב-day one. הם לא אמרו, אבל הם כל הזמן אומרים, נפרט עוד במועד מאוחר יותר. לא יודע לגבי day one, אבל אני חושב שהם אמרו שלא יהיה לכל המשחקים תמיכה בזה. כן, לא יהיה לזלדה למשל תמיכה בזה. דווקא לזלדה לא יהיה תמיכה? כמובן. היה איזה עניין עם משחקים קצת, לא יודע בדיוק, כן. אבל למשל זלדה לא יתמך בזה. כנראה משחקים שהשמירה שלהם היא יותר ממגה, ונינטנדו מתקמצנת על שרת. אם אני מכיר את החברה הזאת. איזה חברה שלי. אחרי כל הפרגונים על הלאבו, אז היינו צריכים קצת... אבל הפמילי ממבר, המנוי המשפחתי, הוא פחות אולי רלוונטי למשתתפי הפודקאסט, אבל זה כנראה המנוי הראשון שנותן לך במחיר יחסית הגון. להחזיק כמה מכשירים שאפשר לשחק בהם אונליין, שזה די מגניב, אז כאילו כל הכבוד לנינטנדו שממשיכה את הקו המשפחתי שלה. כן, כן, זה נחמד. כן, למרות שאתה יודע, בסוני ומייקרוסופט פשוט אומרים שהיוזר הראשי על כל קונסולה תומך גם ביוזרים משניים, אז כאילו... אין סיבה שיהיה לך שני פלייסטיישנים בבית, יש סיבה שיהיה לך שני סוויץ'ים בבית. זהו, זה הרבה יותר משמעותי עם הסוויץ'. זה נכון, זה נכון. מקבל את זה. טוב, אז אני יצאתי מאוד מבולבל לגבי אם אנחנו אוהבים את נינטנדו או לא אוהבים את נינטנדו. אני אוהב את נינטנדו. אנחנו אוהבים את נינטנדו, אבל הם גרועים בדברי אונליין. אוקיי. טרדישנלי. אני יכול לחיות עם זה. אז זהו, זה הכל להפעם. אם אתם רוצים להקשיב לעוד דברים כלשהם שאנחנו מקליטים מדי פעם ולא יודע לשמוע אותי מלהג גם בפרקים הבאים על ביטסייבר, אז תיכנסו ל-www.gamepad.co.il ומשם יש קישור לדף פייסבוק ולחשבון טוויטר שלנו שגם בהם אנחנו מפרסמים דברים, בעיקר פרקים של הפודקאסט, אבל יש קצת מדי פעם פה ושם אני או אופר כותבים איזה משהו. אני עוד כנראה שמתישהו לפני שהפרק הזה יעלה אני אקפוץ לביקור ב... משרדים של ארז בתקווה, ואז לפחות יענו איזשהו סרטון לטס פליי של כמה משחקי VR, כולל ביט סייבר, שבתקווה יהיה נחמד. בהנחה שאני צריך לגרום לה הכל לעבוד, שזה הנחה מעניינת, אבל אני מקווה לטוב. נצליח. אז אחלה, אז אין בעיה. זהו, להתראות. ביי. להתראות.